לכולם, כאן זיו בסרטון חדש, ואנחנו הולכים היום ללמוד איך משחקים במשחק הארור הזה. מה זה? יש פה, זה המשתמש של אח שלי, והוא כבר לא משחק, אז הוא שיהיה לי נחמד, וגם שיניתי את השם עם מכינה, אפשר לשנות? תן את הדמות הכי טובה. אני נראה לי חושב פשוט מגניבה. מקווה שיהיה לי טוב בזה. אני נכנסתי לטריילר בין כמה וכל השטויות האלה. שנה ומפעיל ילדים. זה אפילו ילדים, אבל צילמתי בשוט. אני הייתי כמה ימים במצב לא הכי וואו הייתי. עכשיו, אוי לי, נראה לי אני יודע. זיכרונות טובים יש לנו. זיכרונות טובים. אוי לי, הוא גם קיבל את זה. אין דף. יש! קבל את זה. הוא יהרוג אותי, נכון? כן, הוא אהב אותי. מציאה. מקום 50, זה מכובד. אחרת. ואנחנו מקבלים פה פרטים, וזה נראה לי מגניב. אבל נראה לי נעשה לי סרטון קצר. וזה המשנה שלי, אז אפשר תגובות טובות עליו. מה? למה אני מקום 13? זה לא. מקום 13 מכל החברים שלי. זה די מכובד, אני חושב. אומר לי פשוט, רציתי שישמע. זה נראה דמות מגניבה, אבל אני לא אוהבת את הסקין. אפשר לרקוד מה זה פורטנייט? לפחות ניסיתי. חכו שלי. כן, אח שלי אמרתי שזה מתאמת לי. אוקיי. נשחק מהר, כי אני ממהר. אני לא יודע מה עושים במשחק הזה. די. אני מפסיד חיים, אני חושב. קוראים לזה הפסדת חיים? מה זה? יש פה איזה משהו. נראה לי הוא קשה מאוד. נראה לי זה נותן לי יותר חיים ויותר כוח. אוף מפה. אני יכול ככה לתצפת. זה ממש טוב. נשמור על הבייס. נראה לי לוותר עליך. יכולת המיוחדת שלנו משהו נראה. נראה לי, תפסיד. היא תנצח. פייפר. נראה לי. וואו! למה כולם טובים? אני הכי טובה. זה אני נגד פייפר. לא זזתי. אני מקום ראשון. יפי. לקח לי הרבה זמן. אז נראה לי. אומייגאד. אז נראה לי כאן נסיים את הסרטון. אז שיהיה לכולם תקופות נעים וביי.